מה זה אלימו? יאי, חלאס. מה חלאס? לא רוצה לריב איתך, תעזבינו, מה? אבל אתה כבר רבת איתי. בסדר. אתה כבר רבת איתי, בעיה שלך. מה, אתה לא מצליח לראות? חוי, פתאום. די, אני כוח לריב איתך, אורן, חלאס. רואי, אתה לא מבין שכבר רבת איתי, אז אין לך מה לעשות עכשיו? ורנר, מה אתה עושה אם אני לא עושה? באמת, אין לך מה לעשות.